בל, ניקי, איפה אתם? טוב, בינתיים שלום ובננות טעים רוצות דרך חזרה הביתה. תהי בננות אחרות אכלו צעיות ובננות שהם השאירו ביער, כי בננות זה הדבר היחיד שהיה להם. טוב, ניסיון אחד למעלה ומטה. זה הכי למטה, זה הכי למעלה. עכשיו חזרה. מה נתקע? זה נתקע. רגע, חכו. הנה. טוב. עכשיו ניסיון שני, סיבובים. רגע, אני רק... זהו. סיבובים, ייי. רגע, נשים את זה קצת באמצע. סיבובים, ייי. ייי, כל כך כיף. סיבובים. אוקיי, עכשיו ללכת עם החצובה. כבדה, שמנה, דבה. צריכה חתולת כתף. זהו. עכשיו לסובב. ככה, אוקיי. עכשיו מה עוד? סדר את הפוקוס. אוקיי. שלום. שומעים אותי? בדיקת סאונד. 1, 2, 1, 2. מקווה שזה טוב, כאילו אני מאוד מקווה שזה טוב. וואו, זה ממש אוכל לי תמונות. טוב, בסדר. יאללה.